נראה עכשיו כיצד ניתן להרחיב את סוג הבעיות שראינו, בעיית השקעות ההון, למצב בו עבור כל פרויקט שנחליט לבצע, קיימת גם עלות גבוהה. בעיה זו מוכרת בספרות בתור בעיית פתיחת המפעלים. בעיית פתיחת המפעלים. נניח, רק שנייה, סליחה. נניח כי מנהל צריך להחליט באיזה מעין המפעלים להשתמש כדי לספק את הסחורה להם הלקוחות שלו. כאשר נתונים הפרטים הבאים. עלות שליחת הסחורה מהחנות ה-I ללקוח ה-J מסומנת בתור CIJ. הביקוש של כל לקוח J מסומן בתור DJ מהמילה demand. ועלות פתיחת המפעל ה-I הינה FI מהמילה fixed cost. במילים אחרות, ההחלטה שעומדת בפני המנהל היא אילו מפעלים לפתוח וכמה סחורה לשלוח מכל מפעל. כך שסך העלויות אותנו יצטרך לשלם יהיו מינימליות. משתנה ההחלטה שבהם נעשה שימוש, ההחלטה שבהן, בהם, סליחה, נעשה שימוש, הם כדלקמן. בראש ובראשונה, אנחנו צריכים להחליט כמה סחורה לשלוח מכל חנות לכל לקוח. XIJ יתאר את כמות הסחורה שתשלח מהחנות ה-I, מהחנות ה-I ללקוח J. ו-YI יתאר על את ההחלטה האם פתחנו או לא פתחנו את החנות ה-I. האם החנות I תיפתח או לא. מכיוון שאנחנו עומדים בפני ההחלטה של כן או לא, Y יקבל את הערך YI, יהיה משתנה בינארי שיקבל 1 או 0, 1 כאשר החנות תיפתח, או המפעל במקרה שלנו, ייפתח, ו-0 כאשר המפעל לא ייפתח. המפעל, אני אתקן את זה. המפעל לא ייפתח. מכיוון שמתואר בעיה שמתארת עלויות, אנחנו נהיה בבעיית מינימום. רק שנייה, סליחה. אנחנו נהיה בבעיית מינימום. העלויות שעומדות בפנינו הם CIJ, שזה יהיה עלויות השליחת הסחורה, ו-FI, שזה יהיה עלויות פתיחת המפעל. לכן, הבעיה שעומדת מולנו היא מינימום Z שווה לנסחום את כל הסחורה ששלחנו מכל מפעל לכל חנות. XIJ, CIJ. כאשר I שווה 1 עד N כמספר החנויות או המפעלים, ו-J שווה 1 עד M כמספר הלקוחות. עלות נוספת שעומדת בפנינו היא עלות פתיחת המפעלים. סיגמה, FI, אנחנו רוצים לסכום את העלויות של פתיחת כל מפעל רק במידה והוא נפתח. סיגמה, FI כפול YI. I שווה 1 עד N. עבור מפעלים שיפתחו, מפעלים שנפתחו, YI יקבל את הערך 1, ולכן העלות תהיה FI כפול 1. אם YI עבור המפעלים שלא נפתחו, YI יקבל את הערך 0, ואז, ולכן העלות תהיה FI
כפול 0, שזה שווה ל-0. האילוצים שאנחנו נשתמש בהם יהיו האילוצים הבאים. בראש ובראשונה אנחנו רוצים לדרוש שכל הכוח יקבל את כל הסחורה שהוא ביקש. כלומר, בואו נסתכל על הכוח הראשון, אנחנו נגיד שכל הסחורה שנשלחה מכל אחת מהחנויות I ללקוח הראשון, צריכה להיות שווה ל-D1. I שווה 1 עד N. הלקוח הראשון, הביקוש של הלקוח הראשון, שווה לכל הסחורה שנשלחה מכל המפעלים ללקוח זה. כך גם ללקוח השני, ללקוח השלישי וכן הלאה. עד הלקוח ה-N-E. XIN שווה ל-DN. I שווה 1 עד N. ניתן עד הלקוח ה-M-E, סליחה. יש לנו M לקוחות. ניתן גם לתאר את כל M המשוואות האלה בתור סיגמה XIJ שווה ל-DJ, כאשר הסיגמה רצה מ-I שווה 1 עד N, לכל J שווה 1 עד M. אילוץ נוסף שיש לנו הוא האילוץ שאומר שכל אילוץ האומר שמפעל שלח סחורה רק אם הוא נפתח. אז בוא נסתכל על המפעל הראשון. אנחנו רוצים להגיד שכל הסחורה שהמפעל הראשון שלח לכל אחד מהלקוחות, לכל אחד מ-M הלקוחות, קטנה או שווה ל-Y1 כפול משהו. אם Y1, תכף נראה מה זה המשהו הזה, אם Y1 שווה 1, כלומר המפעל נפתח, אנחנו רוצים שכל מה שהוא שלח יהיה קטן או שווה מ-1 כפול כל הביקושים. כפול כל הביקושים של כל הלקוחות. אנחנו בהכרח לא נרצה שהמפעל הזה ישלח יותר סחורה מכל מה שאי פעם ביקשו. אם המפעל לא נפתח, אז אנחנו בעצם דורשים שכל הסחורה שהוא ישלח תהיה קטנה מ-0. ולכן בהכרח הוא לא ישלח סחורה. כמובן שבמידה והבעיה הייתה אומרת שלכל מפעל גם יש לו היצע מסוים, היינו יכולים להחליף את הגודל הזה בהיצע של המפעל. מכיוון שלא נאמר לנו שיש היצע לכל מפעל, אנחנו מגבילים את זה בזה שהמפעל לא ישלח יותר סחורה ממה שכל הלקוחות ביחד ביקשו. אז מה היה לנו כאן? ראינו בבעיית המפעלים, פתיחת המפעלים, שבנוסף לעלויות שליחת הסחורה, אנחנו רוצים להתנות שסחורה תישלח רק אם המפעל נפתח. שזה הדגש של התכנות לינארי בשלמים פה. איך ביצענו זאת? ביצענו זאת על ידי שימוש במשתנה בינארי YI, שאמר 1 או 0 אם המפעל נפתח או המפעל נשאר סגור, ואת המשתנה בינארי כפלנו באילוץ בעצה של כל מפעל. במידה הבא המפעל לא נפתח, אז העצה שלו יהיה 0, או יהיה העצה כפול 0 שווה ל-0, ובמידה הבא המפעל כן נפתח, אז אנחנו נגיד שהכמות הסחורה שתשלח במפעל הזה לכל הלקוחות גם יחד,
תהיה קטנה או שווה להיצע שלו.